אביחי שומע, הגיע רובה חדש. מה זה הדבר הזה? שמעתי טירוף. מה, עוד פעם שאתה זורק עליי, אני יורה בך. יואו, רגע. תן לי לראות, תראה לי את זה. הנה, תראה. תראה איזה מחסנית. איזה יופי, זה מים? מים. חזק. ואקדח ורוד. אבל איך אתה מדגים את זה? אני רוצה לראות איך זה יורה. לא, רגע, זה בטלפון עשית, זה לא סבבה. אוקיי. איך אני זה? לא לי איך צלם. עליו? לא. וואט? עזוב. שמע, חכה. בוא תראה, בוא, עזוב, לא אני, לא אתה, בסדר? אני סולח לך גם על הספרי. יאללה. ניתן להשיג את זה בעידן 2000 נס ציונה. אוקיי. יש עוד, אני רואה יש עוד. יש פה מלא רובים. מלא רובי מים, אה? יש גם פה עוד רובים. יש בפנים עוד רובים חשמליים. סתם. זה בטעות. תראו איזה יופי. אפשר לראות ככה, נגיד, בוא נראה, נגיד, בג'קט הזה שם, תראו איזה יופי. הקטלני. אז יסמכו עליי בחיים. נרטפת קצת בגב, אני רואה. שטויות, כן. ניתן להשיג בעידן 2000 נס ציונה. יפה.